שלום לכולם, אני קורן. אני עמית, ואנחנו AK Gaming. אוקיי, אז בסרטון אנחנו הולכים לבנות מובטראב. בעצם מה זה מובטראב? מובטראב זה בניין ענקי שמפלצות, יש שם מפלצות והן פשוט נופלות מגובה מסוים והן מתות. ואז כל הדברים ילכו לטבע אחת. בעצם כבר הגענו לכל מה שצריך. אתם צריכים 4 אופרים, 2 צ'סטים, בערך סטאק של טורצ'ים ו8 דלי מים והמון סטאקים של בלוקים, לא משנה איזה. אנחנו בחרנו דיימונד כי אנחנו... כן, אוקיי, אבל הכי שימושי לעשות בסורווייבר בעצם לקחת את זה מעצים, כי בעצם אם אנחנו נעשה ככה נראה שיש פה שמעץ אחד רגיל יוצא 4 עצים מעובדים, אז הכי שימושי לעשות את זה מעצים מעובדים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נתחיל לבנות. אוקיי, ויש חלקים שאנחנו נעצור וכאילו אנחנו לא נראה איך הם בונים כי זה יותר מדי, אתם יודעים, זה ענקי. אוקיי, אז נתחיל. הנה, נתחיל לבנות כאן. דבר ראשון, כאן זה יהיה הצורה של המובטראב. אפשר גם לעשות בקצוות, אבל כאילו צריכים לעשות בקצוות רק למעלה. בקצוות זה סתם יבזבז עוד בלוקים, אז זה מה. עכשיו כל פעם זה 40 בלוקים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 40. טוב, אחד. כן. יאללה, אז 40. עכשיו ככה אנחנו נמשיך. אנחנו נמשיך ואנחנו נחזור אליכם. אוקיי, חזרנו. סיימנו לבנות את זה. כמו שאתם רואים זה בעצם המגדל בין 40 קומות. אוקיי, מה בעצם עושים עכשיו? רגע, הנה קחו לכם, תעצרו, תסתכלו על זה. תעצרו את הסרטון כאן. תסתכלו על זה, ותבנו. ככה זה בעצם אמור לראות לכם בסוף. אוקיי? עכשיו מה בעצם עושים? יש לנו את זה, אז אנחנו מרוויחים, כאילו לצדדים, אנחנו עושים כל אחד 8 בלוקים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, אוקיי? נעשה את זה איתכם כי זה לא לוקח הרבה זמן, זה ממש שנייה. ואז כאילו גם עושים את זה, רגע, כמה עשיתי? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אוקיי, וגם עושים את זה גם בצדדים. תכף תבינו למה. כי בעצם כאן אנחנו הולכים לשים את המים. אוקיי, אז אנחנו נעשה את זה ונחזור לכם. אוקיי, חזרנו, ובעצם זה ככה אמור להיראות. אז קחו דקה, תעצרו את הסרטון ותראו אם ככה יצא לכם. אוקיי, בואו נמשיך. בעצם השלב הבא צריכים לעשות כאן. כן, אתם רואים יש את המגדל. עכשיו צריכים לעשות רצפה כאן, נכון? לא קרה למדע. כן, ככה. טוב, נחזור אליכם. אוקיי, חזרנו, היה לנו עיכוב קטן. היה לנו בלבול. אז בעצם מה שאתם עושים, עכשיו אתם מטביעים. עושים לזה. פשוט אחד כזה, ככה מסביב לזה. ובעצם אתם שמים מים בשתי בלוקים הקולים. אתם רואים, אנחנו פשוט מכסים את זה בבלוקים של דיימונד, שיגדר בשביל ש... זה בעצם יהיה תעלה של מים. בעצם שהמים לא יצאו ולך תעשה את הטיים סדי. כי אז יהיו בו פשוט מלא מובים. שנייה, עוד רגע. מה מובים יעשו לנו קריאיטיב? חוץ מכלור? כלום. לא, הם פשוט יפריעו. סבבה. אז תראו, נכון, בטח ראיתם את הסרטון הקודם שלנו של ה-comment block. ואם לא, אז תראו אותו. כן, הוא אחד הסרטונים המדהימים. אז הכנו משהו קטן. לא, זה סתם. לא, זה סתם בשביל שיהיה לנו יותר נוח, לחצנו על זה, הפך ליום. מי שרוצה שאתה נכנסים את זה, אנחנו נביא את הפרודו בסקריפשן, למרות שזה ממש מיותר. בסדר. אוקיי, מה שבעצם עושים עכשיו זה שמים מים. למה בעצם עשינו את הגידרה הזאת שהמים לא יצאו לכל מקום וככה מביאים לברוח. אוקיי, והם בדיוק עוצרים בגלל ש28 בלוקים ומים מתרקים ל8 בלוקים, אז הם בדיוק עוצרים.
רגע, שמתי. שמת. למה זה רק כזאת? מזלנו שלקחנו 8 בלוקים, 8 דליים. עכשיו תראו למה זה ככה. נגיד הולך כאן זומבי. אז הוא שים בא. אותו ודחוף אותו. אתה בפרי. מה זה? נכון. אוקיי, אז נגיד יש כאן זומבי והוא פה, אז בעצם הוא ידחף. גם אם אתם כאילו לידו, אז לא חשוב מה, הוא עדיין ייפול. ותראו שהוא למטה וימות. אתם רואים? זה שהוא נשרף זה לא אומר בגלל שאנחנו פשוט ביום ולא עושים תקרה והכל. ובקריאיטיב לא קיבלתם את הדברים, אבל כאן יהיה הופרים, וכל מי שימות אתם תקבלו את הדברים שלו. ככה שאם אתם רוצים נגיד חצים, שאם נגיד אתם רוצים חצים, אתם קשתים או משהו, אתם רוצים חצים, אתם פשוט מקבלים את זה. אוקיי, אז נחזור אליכם בשלב הרביעי. אוקיי, חזרנו, ובעצם הגענו לשלב הרביעי. מה עושים בשלב הרביעי? בשלב הרביעי אתם סוגרים פה פשוט עושים את הרצפה. למה? כי שמובים יתהלכו פה, הם בעצם יתהלכו פה על הכל, ואם יתהלכו פה אז די לא יהיו מובים, אז כי המובים הם לא ילכו למים, הם פשוט ילכו והם ימותו במים, אז בקיצור הם לא ימותו במים, נגיד ירצו ללכת לחלק אחר, הם יפלו לתעלה ויסחפו פנימה. זה לא שהם רוצים או לא, הם פשוט יפלו, כי נגיד אם אתם תעלו לפה, זה נחשב בלוק שלם, אז כאילו הם יעלו לפה והם לא יראו את זה ואז הם יפלו. אז או שאם תעלו לפה ותעמדו נגיד פה, אז הם יחשבו שמים זה כאילו בלוק שלם והם יבואו ויפלו במים. מי שלא יודע, זומבים, נגיד אם תהיו פה בבלוק כזה, הם לא יעברו, אם לא יהיה בלוק. הם לא יעברו כי הם יודעים שכאילו הם הולכים ליפול. אז מה אם הם כאילו סוג שלא רואים את זה? אוקיי, אז בעצם אתם רואים את זה, אז אתם צריכים לעשות ככה בכל הקצוות, ונעשה את זה ונחזור. אוקיי, חזרנו, ובעצם ככה זה אמור להיראות. זה הרצפה, אתם רואים? כיסינו פשוט הכל. מלמטה זה אמור להיות ככה. אתם רואים, זה ממש ממש גבוה וממש גדול. הבעיה מה שמבאס שעשינו את זה בשמירה בסורווייבל, ופשוט באו אלינו לכאן מלא מובים, בגלל שזה חשוב. ובקושי יכולנו לעשות את זה, אז אפשר גם להעיר כאן בטורצ'ים, שימו כאן מלא טורצ'ים בשביל שמובים לא יהיו. או רדסטון למפ, לא ברור, קיצר. פשוט תבואו כי המובים כאן לא ישרפו. אוקיי, מה שבעצם השלב החמישי נראה לי, חמישי, שישי, שלב מסוים, מה שאתם בעצם עושים, אתם צריכים לעשות ככה חומה של 3. אתה יכול פשוט לעמוד על זה ולעשות 3. אוקיי, אנחנו נחזור אליכם. אוקיי, חזרנו, ובעצם זה ככה אמור להיראות. הקיר, רואים, זה בגובה של 3 בלוקים. אוקיי, פשוט אתם בונים ככה מסביב להכל. בדיוק, כאילו המים, הבלוק שהיה כאן במים, אתם בונים על זה פשוט את 3 בלוקים, וככה זה יהיה סימטרי ויפה. אוקיי? השלב הבא בעצם זה בעצם שכל המובים, נגיד ספיידרים, לא יתפסו מפה ויברחו, לעשות תקרה. וגם בשביל שיהיה חושך. כן, גם בשביל שיהיה חושך. שהם לא ישרפו כי שהם ילכו פה. אני עושים לי נייט ויז'ן, כי הולך להיות פה, אתם יודעים, חושך. מי שלא יודע מה זה נייט ויז'ן, זה ראיית לילה. זה נותן לך לראות דברים בחושך. אוקיי, אז בעצם אני הולך לעשות משהו כמו 5 שורות. ונחזור אליכם, כי רציתי בעצם להראות לכם רק את העיקרון של זה, כי כמו שאתם רואים עד עכשיו. אוקיי, אנחנו בעצם פשוט נחזור אליכם שנסיים את הכל. טוב, חזרנו. בעצם כמו שאתם רואים שמנו תקרה את הגג בגובה 2 בלוקים, זאת אומרת שאני לא יכול לקפוץ. אני יכול ללכת אבל לא לקפוץ. כי אם כאילו קופצים בגובה הזה, בשביל לא יודע, זה כאילו הליכה יותר מהירה. אבל בקיצור, עכשיו אנחנו עושים טורצ'ים בגג. מה שאנחנו בעצם עושים זה טורצ'ים בגג, בשביל שלא יהיה שם מובים וכאילו הם יתקלו שם ולא יכנסו לספאונר. בשביל שהמובים, כי הגג גם חשוך, אז בשביל שהמובים לא ילכו לגג. שמתם לב שהרגע סימנו את 4 כניסות שאנחנו מפנים. בעצם זה, כי זה העיקר. בול באמצע, אנחנו שמים את הבלוקים, אנחנו כאן. 4 בלוקים שמים את זה למעלה,
ועכשיו זה החלק של הטורצ'ים. לא בסדר. כן, ידעתי את זה. אנחנו פשוט כאן שמים 1, 2, 3, 4 לפידים. ואפשר כאן, אפשר לעשות כל 2 בלוקים טורץ', אבל אנחנו מעדיפים... זו השיטה החסכונית. כן, אבל השיטה היא יותר טובה שיהיו כמה שיותר... לא, זה ככה. לא משנה. שיהיו כמה שיותר מובים, אז זה בעצם, כאילו בכל אחד פשוט יש טורצ'ים. בואו תראו רגע איך אני עושה את זה. ככה אתם פשוט עושים את זה, הכל. זה כאילו דרך היא גם תעבוד, אבל בתכל'ס זה לא כזה משנה, אתה יכול לתקוע פה עוד לפידים, כאילו מה שבא לכם, הסדר הזה לא משנה. אתם רואים, אני עכשיו עשיתי מה שבא לי. אבל בעיקרון לא צריכים כל כך הרבה. בעיקרון מה שעשיתי מקודם זה היה הבסיס. אוקיי, אז כבר... אוקיי, חזרנו, ובעצם המוטרה, וכמו שראיתם... זהו, הוא די גמור. די. רק נשאר לנו לשים את ההופרים. אוקיי, כן, לא שמנו בטורצ'ים. גלובסטון, שים. אוקיי, גלובסטון, כן, גלובסטון. גלובסטון מחליק במרחק של 15 בלוקים, אז כאילו אפשר נראה לשים בכל פינה, ואז זה 1 או 2. ככה, ואז עוד פעם, כל שאלה שיש לכם, כל שאלה שיש, פשוט תגידו באימייל שלנו, בגוגל פלוס, פייסבוק, לא יודע מה, נביא את הכל בדסקריפשן. אוקיי, בעצם כאן שמנו, בעצם המופטרב מוכן, בואו ניקח עליו כזה מבט, תראו זה המופטרב, כאן זה כל הטורצ'ים ששמנו, ובעצם בפנים, כמו שהנה, ראינו סקלטון. כבר סקלטון יש, תיפול רגע, שיראו. אתם רואים? וואו, כמה מובים. המון מפלצות, אז בעצם... וכל המפלצות האלה ייפלו למטה וימותו. ייפלו עד למטה, הנה ראיתם את זה? מלא מפלצות מתות, אתם ראיתם אבל את כל הדברים. תראו כמה. לפעמים כאילו אם אתם בסרברים עם חברים, אז יש סרברים שיש כאילו קליר לג, ואתם כאילו לא תצליחו להשיג את הכל, כי עד שתבואו וזה כבר כל הדברים יענו. אז מה אתם בעצם עושים? לוקחים 4 אופרים, ודאבל צ'סט, קודם כל שמים את הדאבל צ'סט עם ווסטר, אוקיי? ובעצם שמים את האופרים, לוחצים שיפט, ורואים, אני שם את האופרים ואני מכוון את האופר לאופר. אוקיי, ואז בעצם שאם אני עכשיו אזרוק לפה נגיד את השלוש, אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה ואחד לפה, הכל יבוא לטבע. הכל יבוא לטבע, ראיתם? אז בקיצור, אפשר אחרי זה נגיד לחסום את זה כזה ככה, יפה, ולשים פה, לא יודע, נגיד, אם אני שמים פה גלוסטון אז זה לא כזה משנה, כי המובים זה לא משנה, כי הם חייבים לפה, זה מה שהם רוצים או לא רוצים. אוקיי, אז בקיצור, זה המופטרב. מקווים שנהנתם, אל תשכחו לייק אם אהבתם, סאבסקרייב, ואנלייק אם לא אהבתם. כן, תעשו באמת אנלייק אם לא אהבתם ושתגידו לנו מה אפשר לשפר. אז תודה רבה צפיתם, אל תשכחו לתת לנו רעיונות, אנחנו יודעים לעשות המון דברים עם רדסטון, קומן בלוק, כל מה שאתם רוצים תגידו. אוקיי, ובואו נעשה תמונה לפרק עם החמוד שלנו. רגע. לא. אוקיי. רגע. F2. אני יודע. אוקיי, מקווים שאהבתם. עוד פעם לייק, סאב, קומנט יאללה ביי. תמונה לפרק. אוקיי. עכשיו יאללה ביי. אז יאללה ביי. רגע.